אנטה חיית על הקירות הלבנים שם עם עבודות מתכת. חשוב לי לומר שלכל אמן יש קונספט תערוכה גלו, בתערוכה עם עבודות מאוד מגוונות בחומרים, וחיבור מתכתב ומשלב בין חשיבה לוגית לדמיון ופנטזיה, יוצר קשר בין אור ומחבר בין חומרים דומים ושונים. בעצם זוהי תעודת זהות אישית בחיבור האנושי והרגשי. אתה מוזמן. ויינטרוב, סגנית ראש העיר, שאחראית גם על הנוח, גם על הפנאי, אבל הפינה החמה אצלה בלב זה התרבות, ואנחנו עיר שבאמת התרבות פורחת בה, והרבה בזכותך, בונית, אז זו הזדמנות גם להודות לך. ובואו רוחני, אנחנו באמת רואים תערוכה מדהימה, ממש יפה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שאת לוחמת בנו כדי להביא אומנים ברמה כל כך גבוהה. חלק אנחנו מכירים כבר מלפני כן, חלק אומנים חדשים, אבל בשבילנו זה פשוט חוויה. ותדעו לכם, כל ידידיי האומנים, שבגלריה הזאת באים אלפי אנשים שפשוט לא חשבו לרגע לבוא לגלריה. הם בכלל לא באו לגלריה, הם באו לפארק. ורואים שהדלת פתוחה, תמיד אנחנו פותחים את שתי הדלתות כדי שיראו שזה פתוח ולא צריך לשלם. אלה שני התנאים, שיהיה פתוח ולא צריך לשלם. ואז הם נכנסים, ואנחנו מנחילים את התרבות לכל אותם אלפים שבאים לפה, והם מציצים ונפגעים ומסתובבים, ואנחנו שמחים מאוד באמת שאנחנו מביאים רמה כזאת של אומנות כאן לרעננה לגלריה את האגם. אז קודם כל רוחני, אני מודה לך, תודה רבה על המאמץ, אני מודה לכם, האומניות והאומן, תודה לכם על המאמץ שאתם עושים, אנחנו מאוד מאוד גאים בתערוכה הזאת כאן. אז תודה רבה, ושיהיה שבוע טוב לכולם. תודה רבה.